אז הנה חזרנו, כמעט סיימתי את כל הגליפים, אני רק צריך עוד טיפה דיו, אז אני לוקח אותו, אני יכול לסגור את זה, ועכשיו נלך לשים את כל הגליפים האלה באוקשן האוס. בגלל שחלקם זה גליפים שאף פעם לא באמת הכנתי, או כי המחיר שלהם פשוט לא היה שווה להכין אותם, או כי לא היה לי את האפשרות, אז אני אצטרך להוסיף אותם ל-Quick Auctions שלי, כמו שכבר עשיתי קודם, לכן זה לא בעיה. QA Config, Add Items, ופשוט ללחוץ על כולם, כמו משחק כזה. עשיתי שם טעות, אם שמתם לב, זרקתי לשם value, אז אם אני רוצה להסיר אותו אני צריך למצוא weapon value, הוא יראה קצת שונה, הנה ברגע שלחצתי על זה, הסרתי אותו מהרשימה. זהו, אני עושה לזה close, סוגר את זה, הולך. כמו שאתם רואים, הזאב שלי מיואש ממני, כל היום אני יושב באוקשן האוס איתו, הוא לא הרג מובים כבר די הרבה זמן. עכשיו אני רוצה לשים את האוקשן, את כל האוקשנס באוקשן האוס. שוב, קוויק אוקשנס יעשה לנו את זה. ברגע שנלחץ פוסט, זה סורק את כל הגליפים שיש לי בתיק, ופשוט ישים אותם אחד אחד באוקשן האוס. אני תמיד שם אותם ל-12 שעות ולא 24 ולא 48, בגלל שחותכים אותי על עניין של חצי שעה, שעה, יכולים לחתוך אותי ואני אצטרך לשים אותה מחדש, לכן אין שום טעם לשים את זה ליותר מ-12 שעות. גם זה היה מוגזם, אם היה אפשר ל-6 שעות הייתי עושה את זה ל-6 שעות. זהו בגדול, ככה עושים כסף. אתם יכולים לעשות את אותו דבר עם ג'ול קרפטינג, עם Enchanting Materials, רק אתם צריכים את האדון Quick Auctions 3 בשביל לשים את המחירות שלכם ולבטל אותה אם עושים לכם undercut. פוסטל בשביל לקחת דברים מהדואר, שלא הראיתי לכם איך עושים את זה, אני אראה לכם עוד שנייה. ואתם יכולים להשתמש בסקילט אם אתם רוצים, שזה נוח. אלה האדונים שאני משתמש, ואוקשינטור כמובן, ואוקשניר. אוקשינטור זה אדון שמשתמשים בו כדי לקנות חומרים, אני אישית לא משתמש בו כי אני עדיין לא עושה קניות מסיביות יותר מדי, אני אתחיל לעשות את זה שבוע הבא לקראת הרחבה, אני מתחיל לחסוך חומרים, לאסוף אותם, וזהו בגדול. כל מה שנשאר עכשיו זה לחכות ולאסוף את הכסף מהדואר. אז תודה שהצטרפתם. אם יש לכם שאלות או משהו כזה, תמיד אתם יכולים להשיג אותי בגמדיה. כמו שאתם רואים, הוא סיים לשים 206 מכירות, יש לי עוד 400 ומשהו בדואר, אני אראה לכם איך אוספים אותם. הולכים לדואר, לוחצים open all, זה יאסוף לכם 50 50 מיילים מהתיבת דואר. אחרי זה הוא לא יכול, השרת של התיבות דואר פשוט לא ייתן לכם יותר, אתם צריכים לעשות reload UI בשביל זה, תכף אני אראה לכם בדיוק איך זה נעשה גם. וזהו, כמו שאתם רואים יש פה שעון שרץ, ברגע שזה יגיע לאפס אני אוכל בעצם למשוך דואר עוד פעם. אתם רואים שלוקח לו קצת פחות מ-30 שניות לאסוף את זה, ואם אני אעשה reload UI אני אוכל ישר לאסוף עוד הפעם את המיילים, כשreload UI לוקח משהו כמו 10 שניות עם המחשב שלכם איתי כמו שלי, יש מחשבים שזה רץ הרבה יותר מהר. זהו, פשוט אוסף אותם שוב ותכף אני אלך ואשים אותם עוד הפעם באוקשן האוס. זהו, אז תודה לכם ונתראה בגמדיה. ביי.